שמעיה, לא מרחוק. שמעיה. וואי וואי וואי. כאילו סרטה כזה. פיבי כזו. פיבי חושבת שזה משחק. אבא, נכון מה שיש אל ללייבול. תעצור. אבא, נכון מה שיש ללייבול זה פדיון. זה ליופי. תתקרב. שבריא, הפדיון. רב בריא. תתקרב, שמעיה, לך תתקרב אליו. אז שלא יפסיקו פתאום. לא. עכשיו היא תקפוץ על הכלבה. היא תקפוץ על הכלבה, היא מביאה אותה לשנייה ואז היא קופצת עליה. לא, מכניסים אותה לכלוב, אבא. תשים את זה ביוטיוב. הכלבה נראית כמו לביאה. הרסת לנו את הסרטון. אפשר לחתוך את זה במחשב. לא, השמש פה. אפשר לפרסם אותה, עז לשמירה. אתה ראית פעם אריה שבורח מזברה? היא פחדנית, היא אומרת. וואי. זה נקרא. היה משחק פעם, היא הייתה רודפת אחריהם. עכשיו זה כזה תפסיקי לרדוף אחריהם, אני הולכת לברוח שיניים. לא, היא ראתה את עליזה. שמעיה. מה אתה מפריט את זאת שעומדת? כן, לא את השמיים. תראה. תהיה כזה ממש בתוך אבל לא כדאי לך. עליזה, אז עונה, תיתן לך נגיחה אם תסתכל. נו, אז לא, תתרחקו אחורה. תתרחקו אחורה בבקשה. וואי, איזה חיצה. עכשיו צריכים להיזהר. פיפי. הנה, הם עוקפים אותך, שים לה אמבוש. תראה את החומה. כזה אחד מפה עכשיו. בום, עד שהיא חוטפת איזה משהו בפרצוף. עד שהיא לא רואים, כן. היא לוקחת תקופה. אולי תפסיק את ההסרטה שלי, כבר יותר מ3 דקות. זה היה טוב. רק שהיא תתרומם לו לאיזה נגיחה לפנים ואז היא תירגע הכלבה. אבל את הכלבה תעצור, עליזה, מה תוריד עליך? התקע את זה בתוך המזור. בתוך האדמה. לא יודע, איך היא תכניס אותם? וואי! אבל עכשיו הם הכניסו אותנו לכלוב. אוי, זה שמירה. אבל אתה יכול לעשות את הסרטון הזה ולהעלות את זה ליד 2. ליד 2 ולמכור את מה? את העיזים? כן? בתור עיזים לשמירה? כן. אז אני רק מונע לך. זאב לא אוכל אותם. פיביקס. לא. למה? זה טוב, עוד שניה נגח את זה. לא, גם עם הקולות. פיביקס. לא עכשיו שהיא תקף. אני רוצה להפחיד אותה עם הקולות. כן, לא מפחדים. תראה. מה את השערות למעלה? לא רואים. עכשיו הלבנה תרים לאיזה נאף. פיבי, את הולכת להסתבך, חביבתי. זה אומר לה... פיביקס. שמעון, היא תקבל נגחה בגללך. כן. אוי, לנגחה.
אל תעצבן את הלפניו, דני. אבא, צריך לקחת רואה? את הקרקס. רואה, היא דוחפת את אפרים. אפרים. די, נו. סליחה, זה יכול להגיד. אלון, תביא רגע. אפרים, קח את הפלסטיק הרעוע הזה מכאן. לפח, ישר לפח. זה לא שוויון. לפח, אפרים. יופי. תביא רגע, נו. זה כזה ככה. למוסלמים הם צריכים... צריכים להיזהר, הפוזאית עומדים ככה. המוסלמים לובשים כזה כמו ציצית. כזה כמו חרב כזה. שבריה קוראים לזה. תקבל את זה. תקבל את זה. יואו, אבא, זה כבר המון זמן ההסרטה הזאת.